אז מהו אחד התנאים, הדברים הכי נחוצים כדי שהזיווג יצליח? טוב, מגיע לנו איש ואישה, נגיד היום שזה כבר בנמצא, כבר גרוש, גרושה, לא יצליח בזיווג הראשון. מה יעשו שונה בזיווג השני? אחד הדברים הכי בסיסיים, אני רואה את זה תמיד, וזה דבר שגם כן בעולם היום, אולי בגלל הטקסטים והטלפונים, ולא יודע, לא מלמדים את הדברים האלה, זה קומיוניקיישן, זה התקשרות, זה דיבור אחד לשני, זה פיתוח הלבבות. אני מרגיש שאני יכול לדבר איתך, היא מרגישה שיכול לדבר איתי. אני יכול לומר משהו בלי להיות קריטי, אני לא צריך לומר, לא צריך לתת לה מוסר. אני פשוט צריך לומר, יש לי בעיה. כשאת עושה ככה, זה גורם לי להרגיש ככה, אולי זה בעיה איתי. כנראה שזה בעיה איתי, אבל אולי את יכולה לעזור לי. בדרך זו, כשאדם מדבר עם אשתו, ויודעים איך לדבר ולשתף את ההרגשות, בלי להתקיף, אלא פשוט להבין, לאט לאט, הזוג מבין, למה אתה מתנהג ככה כשאני אומרת ככה ואני מתנהגת ככה כשאתה אומר את זה, ושאתה לא רוצה לעזור לי, זה מזכיר לי את האבא ואת האמא ואת מה שלא יהיה. ואז אנחנו מבינים אחד את השני, וזה מביא התקשרות, חיבה ואהבה. הלוואי שכולנו נזכה לשלום בית.